أهلا وسهلا يا رصة. أنا كابتن جهنم. 2, 3, שם. זה לכל אח ואחות שקלו החילות בשבי, זה לעומרי לצור איזבל לאבי עד הלוי, זה לכל אמא שהפקידה את הבן שלה בידי צה"ל, זה על השביעי באוקטובר, אתם לא תדעו בוקר, אתם רק תדעו צער, זה לכל מחבל שנשאר בעיקר ליחיא סנוואר, זה לכל ילדה וכל נער, כן כל ילדה וכל נער, זה לכל מי שיצא לרקוד את הריקוד האחרון שלו, זה לכל מי שיצא משם חי אבל משהו מת ברגשות שלו. ועכשיו צה"ל בא וזה 2, 3 שקר וכולכם על הרצפה וזה 2, 3 שקר. עם הנצח לא מפחד מכלום ואתם משתמשים במגן אנושי, זה למי שנתן את הפקודה כל עוד נשאר עליך אצבע שקר. אני משוגע, אני משוגע, אני משוגע, מי משוגע? אם צריך נכנס בלי פלוגה, אם צריך נכנס בלי מדים, אחי בלי נשק, אחי בלי קומטה, מחבל כוסים אמא שלך, אמן יפול עליך טיל פצמר, חכה תראה אחרי שצהל בא, סנוואר הזין לא מכיר אותך. קמתם בפוזה, שנו פאזה, המנהיג שלך נראה כמו שימפנזה, צהל בסטרדי על אדמת עזה, תכף תרגיש את האדמה זזה, הקירות נשברים כמו וזה, כל הפלוגה שלי באקסטאזה, פיק פאו פאו חבל שנכנסת. אהלן וסהלן יא רסה. חייל משוגע, אחוז שילינג, ממשיך לרוץ גם אם יורים עליו טילים, מוכן למות כדי לשמור על אחים שלו, אתם לא תצאו מפה חיים יא דבילים, אפוד קרמי מחסנית בהכנס, פוגע 2 ומוציא מהווסט רימון, לפני שתספיק להתאפס כבר כל הצוות ייכנס, אתה מת ראשון. צהל בדרך אליכם, גופות שלכם נכסה בדגלי ישראל, 4X'ים על הנשק, נכנסנו לעזה, נצא רק שלא יישאר, ארצות הברית מאחורינו, שמעתם את ביידן אומר לכם להיזהר. I have one word. Don't. יהיה לך קשה לראות את התמונות מעזה, לא נשאר לכם שכונות בעזה, אתם לא יכולים יותר לשתות בעזה, לא תזכו לקבור את הגופות בעזה. צהל בא עליכם כל הפלוגה, בתים נופלים לכם ללא הפוגה, עם ישראל חי הכל מדוגם, נכנסים לעזה כמו מי משוגע. אני משוגע, אני משוגע, אני משוגע, תגידו סלמת לנרגילה והחומוס, צהל משוגע, כן צהל דמיקולו, העם שלי הפעם לא ישכח מה עשו לו, נוח'בה וקסאם אתם כך בוט ורולות, הלו חמאס זה רק הפרומו, כל קל ביג'יומו, סינואר ונסראללה כוסומו, חיזבאללה בתור כל הסבלות בטונות, ואין כולתום לא אכפת לי שתמותו, זה טו סלמת יש שרמוטות, וכל הפטמות שלכם נראות כמו כל הפטמות שלכם נראות כמו פוטות, נמאס לי החטא ועין, אני שם עליכם זין, 2, 3 אין לכם לחם או מים, וגם אין לכם בית שקר.